כל פעם אני אכין לכם פיצה אחרת. והפעם היה ביקוש לפיצה חריפה. עכשיו אנחנו נעשה אותה חריפה, נעשה אותה חריפה אש. נעשה את הדברים הרגילים, אין מה לעשות. פיצה, נשים לה את הרוטב, גבינה צהובה. עכשיו שאני אומר אש, זה לא רק חריף, תהיה גם חמה. כמו שאתם יודעים, העגבנייה לא מתקררת מהר, תהיה גם חריפה וגם לוהטת. ופלפלים חריפים ירוקים, טריים. עכשיו, יש לי בעיה, יש לי סטייה קטנה עם בולגרית. כמעט בכל דבר חייב להוסיף בולגרית. למה זה? מליחות וגם צבע. עכשיו בסוף אני אוסיף עוד טיפה דברים, יאללה, ולתנור. אז היה לנו ביקוש לפיצה חריפה, אש. אנחנו מוסיפים עוד טיפה צ'ילי חריף. תרשמו לנו בתגובות מה אתם הייתם שמים על הפיצה שלכם.